עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. היי, וברוכים הבאים למעבדה להגשמת חלומות. המקום בו לומדים איך להגשים חלומות. האורחת שלי היום קיבלה לידיים שלה את אחד המיקרופונים הכי נחשקים בישראל. המיקרופון של גלגלצ וגלי צה"ל. היא הגישה בין השאר את תוכניות סיפורי לילה, קולות החיילים, בוקר צה"ל, ושלל מצעדים. אם זה לא מספיק מרשים, אז היא גם הייתה חלק מהצוות שהחליט והכריע אילו שירים ייכנסו לתחנה ואילו שירים יישארו על הרצפה. היא גם יכולה להתגאות בכך שהיא הייתה השדרינת הראשונה דתייה בהיסטוריה של התחנה. אבל אז, אחרי 13 שנים, היא הודיעה שהיא עוזבת את גלגלצ על מנת להגשים את החלום שלה להיות בעצמה זמרת. בשיחה איתה אני רוצה לברר איך החיים מהצד השני של המיקרופון, והאם היא עצמה מצליחה לעבור את ישיבות הפלייליסט הקשוחות של גלגלצ. בשנים האחרונות היא דיברה לא מעט על חיה כשדרנית וכזמרת, אבל אותי מעניין לדעת מה מסתתר לה ברשימת החלומות. שלום ללבנת בן חמור. שלום יובל. היי, מה קורה? מה נשמע? טוב, מיקרופון את מכירה. נכון. היטב. ממש. האמת I mean, שגם uh, במסגרת ההכנה לפגישה, ככה חיפשתי דברים ברשת ונתקלתי בסרטון האחרון שאת נפרדת בו ממאזינים. מקשטרת, יותר כן, נכון. כן, מייררת <laughs> ובוכה ו... זה, זה, זה קטע לוותר על המיקרופון הזה של גלגלצ. הייתי בו מספיק שנים, היה לי כיף, היה לי טוב, משמעותי, שזה מה שהרבה אנשים מחפשים משמעות, אבל uh, לא מספיק, הסתבר. <laughs> <סתבר> אז תכף נדבר על זה באריכות. אני אפתח עם השאלה שאני שואל כל מרואיין שיושב כאן, כל מרואיינת, כשהיית קטנה, ידעת שכל זה יקרה לך? כלומר, תהיי שדרנית, תהיי זמרת? לא ידעתי בשום צורה שאני אהיה שדרנית, זה לא היה אה, חלק מהנוף במקום שבו אני גדלתי, באשדוד. שכונה <laughs> ממוצעת כזה מינוס, אפשר להגיד. Mm -hmm. לא הכרתי אף אחד שהיה ברדיו. בית או... דתי. בית דתי, בדיוק. אז ממש, אתה יודע, אומרים שילדים חולמים על מה שנמצא בסביבה שלהם, mm -hmm. וככה הם יכולים לפתח אופק, אז זה לא היה בסביבה שלי. מה היה בסביבה שלך? <laughs> היו כל מיני דברים אחרים, הוראה, מערכת החינוך, מפעלים. כל מיני כאלה. ומה אה. חשבת שתהיי? מה, מה, מה חשבת או מה שחקנית. יועדת? שחקנית. שחקנית, אה, אז היית בעולם. אבל לא היה לי את זה במשפחה, זאת mm -hmm. אומרת, אני כל הזמן... אה, הייתי ילדה סקרנית, אז תמיד הייתי קוראת עיתונים וחוקרת מה אה, קורה בטלוויזיה, וידעתי ש, שאני רוצה להיות שחקנית. אמרתי לאימא שלי, לא יודעת, בגיל עשר כזה, אמרתי לה, אני אלך לבית צבי. Mm -hmm. <laughs> לא ידעתי מה זה, כן? קראתי על זה בעיתון. כן. אני אלך לבית סבי ואני אלמד משחק. ולימים זה, זה תפס כיוון יותר מוזיקלי. הייתי ילדה כזאת שבשחקת, אתה מכיר בטח, <laughs> בהצגות סיום של בית ספר, או חנוכה, כן. או כל מיני כאלה. ובגיל 12, בכיתה ו', במסיבת הסיום, אז אמרו לי, עד כאן. את שיחקת כל השנים, עכשיו תתני לילדים אחרים. אני לקחתי את זה מאוד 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 מאוד, מאוד קשה. וממש נכנסתי לדיכאון, וניסיתי להפר את רוע הגזירה. אימא שלי עשתה שם שיחות עם כל הצוות. <laughs> אמרו לה, זו החלטה שהתקבלה מלמעלה, לבנת השנה, לא תשחק. וזה מסיבת סיום, זה כל השנים מתכנסות כן. uh, לשם. ואז אמרו לה כזה, אם היא רוצה, היא יכולה לשיר. ואז שרתי, uh, ומשם נפתח לי. Okay, אוקיי, אז, אז שם הזרע uh, הזה ככה התחיל uh, לנבוט? כן. אוקיי. Okay. את יודעת, הזכרנו את הרקע המשפחתי הדתי. אגב, את עדיין כאילו, איפה את בזרם, בספקטרום? אני דתייה. את דתייה? כן. אוקיי, בסדר גמור. אני שואל, כי את יודעת, הרבה פעמים כשאני מעביר הרצאות, ויש בקהל, בעיקר אני חייב להגיד נערות צעירות דתיות, הרבה פעמים אומרים לי, תראה, אבל יש לנו מגבלות. ואני רוצה רגע לגעת במגבלה הזאת, כי אני גם יודע שכשהיית בת 15 וחצי, התגלגלת לכוכב נולד. נכון. והיה עם זה סיפור מאוד גדול, איימו להעיף אותך מאולפנה. כן, אני לא כל כך הבנתי uh, שזאת בעיה. Uh, שוב, הייתי ילדה שמשחקת, ולימים גם שרתי בכל מיני הרכבים כזה עירוניים, והרבה חבר'ה אצלנו הלכו uh, לאודישנים לכוכב נולד, והיא לא יודעת, פשוט מישהי כזה התקשרה אליי, אחת החברות בבוקר אמרה לי... באותו בוקר, כן? אני נוסעת uh, לבאר שבע לאודישנים, בא לך לבוא. אני ממש זוכרת שכאילו טיפסתי על איזושהי פרצה בגדר, mm -hmm. כזה כמה סמלי, uh, ויצאתי uh, לאודישנים, ולא הבנתי שאני עושה uh, משהו בעייתי, כי אצלי בבית לא הייתה שום בעיה עם שירה. זאת אומרת, uh, נשים שרו אצלנו בשמחות משפחתיות. לא יודעת אם אתה מכיר את הז'אנר הזה, אבל זה... כזה מתופפים על השולחן, וכאילו mm. מאלתרים תוך כדי השמחה איזשהו שיר לכבוד בעלי השמחה, okay. חתונה, ברית. כמו אה... רפ של עדות המזרח? בדיוק, okay. רפ של עדות המזרח, הבנתי. ממש ככה. אז כזה, סבתא שלי, זיכרונה לברכה, שנפטרה כשהייתי בשנתיים וחצי, היא ממש הייתה כזאת שמשוררת ראפרית <laughs> מרוקאית ושמחות. לא הייתה עם זה בעיה. ו... ופתאום, כשהאודישן שלי שודר בטלוויזיה, והייתי, כן, הכי צנועה בעולם, זאת אומרת, אה, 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 בלי מחשוף ו וחולצה ארוכה ממש, בת אולפנה. אה, אז אה, קיבלתי שיחה יום למחרת מהמחנכת שלי, שזימנה את אותי ואת ההורים שלי לשיחה דחופה בחדר המנהל והרב של האולפנה. והבנתי שמבחינתם זה משהו שהוא אה, סופר בעייתי. אני, אני הוקטתי בתדהמה, אני באמת לא הבנתי שאני עושה משהו שהוא לא בסדר. ושוב, <מח> כשאתה... רגע, אומת... מה, מה, מה אמרו לך? למה זה לא בסדר? כל באישה ערווה. מה המשפט הידוע הזה? זה משפט ידוע שבעצם משמש איזשהו בסיס אה, הלכתי אה, לכל מי שרוצה אה, לקדם איסור של שירת נשים במרחב הציבורי. אבל uh, אם זה מעניין אותך, uh, אני לא הולכת לוח, להיכנס פה לאיזשהו שיעור גמרא, mm -hmm. אבל רק להגיד שיש הרבה מאוד עניינים uh, בתוך התרבות הדתית וההלכתית שלנו היהודים, uh, ש... שאלה בעצם עקרונות שהן סביב סוציולוגיה. Okay. מה זאת אומרת? לא תמיד הכל שחור ולבן. זאת אומרת, יש איזשהו שיח הלכתי בגמרא. על uh, קול של אישה שהוא ערווה, וזה נאמר בתוך uh, סיטואציה ספציפית, זמן קריאת שמע. לא, זה, זה, ש, זה ש... תראי. והיה איזשהו אינטרס לקחת, ככל שהשנים התקדמו, ושנשים תפסו יותר ויותר מקום uh, במרחב, מה שנקרא המהפכה הפמיניסטית, mm -hmm. לקחת איזשהו משהו, למרקר אותו, ולהפוך אותו לאיסור גורף כולל בכל סיטואציה. וזה מרגיז אותך? זה בוודאי שזה מרגיז אותי, כי זה מאוד רלוונטי לחיים שלי. אבל באיזשהו מקום אני כבר חיה עם זה, אז זאת אומרת, העצבים שלי הם לא טריים, אז אני... חבל, כי בטיקטוק זה היה כל פעם משטוב אם הייתה עצבנית. וואלה, יש לך טיפים לטיקטוק, כי אני ממש כזה... אני רושם את זה ברשימת חלומות שלך ונדבר על טיקטוק אחר כך, אוקיי? טיקטוק. אבל תנסי רגע להיות עצבנית על זה. סתם, לא, אבל... לא, אני... תראי, כי... אני חושבת שכל מהלך החיים שלי מאותה נקודה, זה תוצאה של אותם עצבים. זאת אומרת, והרבה פעמים כן רואים את זה. אני מתנהלת מתוך איזשהו מנוע כזה של אתם לא תגידו לי, אתם לא תאסרו אגב, עליי. אגב, את יודעת, יש, יש המון מחקרים על מוטיבציה, מוטיבציה פנימית וחיצונית, ואני תמיד טוען, לא שיש כזה מחקר, אבל זה מחקר שאני המצאתי, שהרצון <laughs> אה, בלהוכיח, זאת אחלה מוטיבציה, להוכיח, להחזיר, כאילו, אני אראה לכם, אני, אני אתקן דברים. אני יכול להגיד לך שאצלי, הרבה מהמוטיבציות שנבנו לאורך השנים היה... להראות ולהוכיח לכל האנשים שלא האמינו בי לאורך הדרך, והיו הרבה כאלה. אה, ו, ו, אז אני חושב שהרצון הזה לתקן בדרכך שלך, תראה, אני, אני אדם חילוני, אבל אני תמיד טוען אה, שאני יותר דתי מדתי. כי אני אדם עם המון ערכים, ואני שומר כשרות, ויום כיפור, כל מיני דברים שיש ששומרים, באמת, אתה? כן, אבל אני חושב שבאמת יש הרבה מאוד דברים שלקחו ועיוותו אותם לחלוטין. ואחד הדברים זה הנושא של, של נשים ששרות. תראה, חשוב לי להגיד, בגלל שאני מצויה בהרבה מעגלים דתיים אה, מכל מיני סוגים, אתה יודע, מהמסורתיים אה, דרך היותר אה, חרד"לים, מה שנקרא, כן. חרדים לאומיים, שיש בי המון אה, כבוד לאלה שחיים את חייהם, לאור הערך הזה של כל באישה ערווה. גם אתה יודע, זה עניין מאוד סובייקטיבי, ואם אנחנו רגע אה, ניכנס, אה, אם אתה כגבר, קול של אישה יכול להוביל אותך אה, למה שנקרא... זרע לבטלה, כי זה בעצם העניין. כן. אז 에, תסור על עצמך, מה שנקרא. תשלוט בעצמך, אז <אנ> זאת אומרת, ברור. כן, אז, אז אני אומרת, יש כאלה שזה באמת, 예, יש עניין, אז אה, אני מכבדת את זה. אבל אי אפשר בגלל זה לסגור קבוצה כל כך אה, דומיננטית וגדולה באוכלוסייה מאחורי איזשהו גדר, ואני, אבל אני עדיין מכבדת גם את הנשים שבוחרות להופיע רק מול נשים, מתוך האמונה שלהן. אני מבין מה שאת אומרת, אני באופן אישי, כמו ש... כמו תשלטו בעצמכם, אני חושב שזה לא הוגן ואני, שוב, אני מאוד אוהב את התורה, אני חושב שזה סיפורים עם הרבה ערכים בסופו של דבר. זה מדריך של עשה ואל תעשה. ואני חושב שצריך לעשות לו update, כמו לאפליקציות. update למאה ה-21, כי יש שם דברים שהם פשוט לא, לא עוברים בימינו. אז הדבר הזה צריך לעשות אותו בצורה מאוד עדינה. יש uh, הרבה חכמים וחכמות שמתעסקים במה שנקרא תורת חיים, זאת אומרת uh, שהתורה... היא משהו שאנחנו נוכל לחיות גם בימים שלנו, אבל הגבול למשל בין זה לבין רפורמה או קונסרבטיביות, עם, עם כל הכבוד באמת שיש לי לשני הזרמים okay. האלה, הוא, הוא גבול שצריך לחשוב עליו, אז אני כאילו, יש לי את, את הכבוד ל... אוקיי, ל... okay. ל... בסדר. גם לשמרנות. מקבל, <laughs> מקבל את הכבוד שלך. <laughs> אז רגע, אז, אז בעצם הלכת לאודישן, ואז הם אמרו לך, את לא יכולה להמשיך בתהליך? אז תראה, זה, זה פשוט הייתה אה, סייעתא דשמיא בתוך כל הדבר הזה. אני נכנסתי, עברתי אודישן אה, אחד, אודישן, אודישן שני, ואז הגעתי בעצם לשלב הסופי. עכשיו, כל הדברים האלה מצטלמים לפני שזה משודר בטלוויזיה, כן. אז לא הייתה לי מניעה להמשיך בתהליך. ואז הגיע טלפון אנונימי למערכת של כוכב נולד, אני הייתי בת רבע לשש עשרה כזה, אה, ואמרו להם שאני לא באמת בת 16 עכשיו, אני כאילו אמרתי, טוב, כמה חודשים? כאילו, mm, חטאתי שאני... עד שאני אהיה באוויר אני כבר... בדיוק, אמרתי, אני כאילו בת שש ואז אני באמת, עד היום אני לא יודעת מה, מה הסיפור שם, אבל הם גילו את זה. ולפני שעליתי לאודישן, אז אמרו לי, תקשיבי, את לא הולכת לעבור את האודישן הסופי. זאת אומרת, אני עולה לאודישן, אמרו לי, את לא תעברי אותו, לא משנה מה. אז עשיתי כזה עדכון גרסה, והחלטתי למה ישיר לא בת 16, כאילו, של ריטה. Mm -hmm. אמרתי, אני ארמוז, אני ארמוז, שזה לא בגלל הכישרון. אה, ושרתי ולא עברתי, ובמקביל קרה כל הדבר הזה. זאת אומרת, לא היה באמת את העניין של לפרוש מכוכב נולד או להמשיך באולפנה. לא, אבל היא לי שמישהו כאן חיבל. מישהו חיבל, אבל אני לא יודעת מי. מי חיבל? <laughs> באודישן <laughs> שלך? מי מנע ממך? לא... את חושבת שזה מאולפנה? כאילו... אני לא בטוחה, כי הם לא ידוע אז כל כך שאני הולכת לאודישן, אני באמת לא... מהמשפחה? לא, ההורים שלי היו הכי תומכים כל הזמן. אמרת קודם, המוטיבציה הזאת להוכיח, כן. שאני אראה לכם מה זה. אז uh, אני ממש קיבלתי הרבה מאוד אמונה בבית שלי, ביכולות שלי ובה... ובכישרון, אז לא היה לי איזה קטע כזה של מרד מול ההורים. אוקיי, okay. אז אני רוצה רגע להישאר ב... בעולם הדתי ובמגבלות שיש, ושוב, התחלתי לומר שהרבה פעמים אני משוחחים איתי, חבר'ה צעירים מהעולם הדתי, שאומרים, יש לנו מגבלות. מכיוון שאנחנו נמצאים במעבדה להגשמת חלומות, והמטרה שלי שמי שצופה בנו ומאזין לנו, יוכל ללמוד, וגם כן לנסות לקדם חלום, לאו דווקא בגזרת המוזיקה, כל, כל תחום. איזו עצה היית נותנת לבחור, בחורה צעירים, שבאים מרקע דתי, אולי אפילו יותר מחמיר, כי הספקטרום הוא מאוד רחב, שרוצים לעשות דברים שלכאורה מתנגשים עם ההלכה, או עם הנורמות, או המשפחה, או הקודים, איך אפשר? איך אפשר לצ... בכל זאת להגשים חלומות בתוך חברה שיש לה מגבלות? עשיתי את כל הדברים בצורה מאוד אינטואיטיבית. אז עכשיו אתה מבקש ממני, ובצדק, רגע לחזור ולנתח ולהוציא מזה איזשהו משהו מעשי. אני חושבת שחשוב להסכים להיות בהתחלה של דברים. שמעתי את גלית חוגי אומרת את זה, mm -hmm. ו... וזה חשוב להבין שההתחלות... הן תמיד קשות, אנחנו אה, הרבה פעמים תוך כדי תנועה מפענחים בעצם מה אנחנו חושבים בסיטואציה, לאן אנחנו, לאן אנחנו הולכים. אני כן יכולה להגיד, הנה דבר פרקטי שנזכרתי פה תוך כדי שאני מדברת, שהיה לי איזשהו שלט כזה יציב של התפילה בבוקר. לימים גם היו לי תקופות שלא התפללתי בבוקר ואמרתי רק ברכות השחר, אבל באיזשהו מקום זה נורא הרגיע אותי שכל בוקר אני קמה ואני מתפללת. זאת אומרת, אני מתחילה את הבוקר שלי בזה שאני בן אדם מאמין, אני מוכוונת עשייה אבל גם מוכוונת כלפי מעלה, וזה כאילו שומר עליי כזה, זאת אומרת, לא נטשתי, לא עזבתי, אני, אני עדיין בדרך. ואז זה עזר לי כזה אולי אה, להרגיע את החששות שמא אני אתבלבל אולי, או שמא משהו יסיט אותי מהדרך שמאוד האמנתי אה, אה, בה בסך הכל, כי אצלנו זה באמת בא בהמון אהבה, זאת אומרת, הסיפור הדתי. ההורים לא, שלך, לא בכפייה. נגיד ההורים או משפחה קרובה, היו שותפים בתהליכים? התייעץ, ביקשת אישורים? מה, להתגייס נגיד? לא ביקשתי שום אישור להתגייס, פשוט הודעתי שאני מתגייסת. כמו שהודעתי אה, מההודי שנים בכוכב נולד לאבא שלי, שאה, מה קורה, אני בהודי Uh, לא ביקשתי אף פעם אישורים. ועבר חלק? כן, אני חושבת שהם מאוד סמכו עליי, הייתי ילדה אחראית כזאת. Mm -hmm. לא לא mm -hmm. עשיתי שטויות, יותר מדי. כי אני שואל, את יודעת, כי העצה שאני אגב נותן לאנשים, לאו mm -hmm. דווקא דתיים, אבל בכלל חבר'ה צעירים, שעדיין נמצאים תחת חסות ההורים, ומה שנקרא, מחשבנים להורים. אז העצה שלי, ואני אומר את זה גם למי שעכשיו מאזין לנו, זה תמיד לשתף בדברים. זאת אומרת, לרתום את ההורים. או... או כמו, אני יכול להגיד לך שלדוגמה, אני הרבה פעמים משתף את הבנות שלי, ולהגיד מבקש את אישורן, אבל כשאני נגיד נמצא במהלכים בקריירה, נגיד כשאני נוסע לחול לענייני עבודה ואני נעדר מהארץ, או, או כשאני נכנס לאיזשהו פרויקט שהוא טוב עני, אז אני אומר להם, תקשיבו, בשבועות הקרובים אני אהיה פחות נגיש, אהיה אה פחות אוכל בבית שאני מבשל, אני אהיה פחות פנוי לראות איתכם סרטים. זאת אומרת, אני חושב שהשיתוף הוא דבר מאוד מאוד חשוב. לך יש... שני ילדים קטנים. שתי בנות גם. שתי בנות. <laughs> בנות. בנות כמה? <laughs> אחת בת שבע ואחת בת... Uh, עוד מעט בת ארבע. אז למשל, את משתפת אותם. Uh, תראו, אני עכשיו נכנסת להקלטות, ואני בשבוע הקרוב לא אהיה בבית, אז, אז יהיה אוכל אצל סבתא או אצל אבא או... <laughs> אז לא מספיק, אבל כן, נגיד, הוצאתי uh, שיר uh, לא מזמן, ואמרתי להן... <laughs> שקוראים <laughs> לו? שקוראים <laughs> לו, אין לי יום, אין לי לילה. Uh, ואמרתי להן, אני מוציאה היום שיר, אני אהיה קצת פחות... Uh, פנויה אליכן, יש לי המון דברים לארגן ולסדר, אבל אני, אני, אני זוכרת ששמעתי אותך גם מדבר על הסיפור הזה של השיתוף, ואני מאז על קחתי את זה, כי אני חושבת שברגע שאני אשתף, הן גם ישתפו מה עובר עליהן. לחלוטין. וזה חשוב לי שישתפו כן. אותי מה קורה איתן, אבל בקשר אליי, אני לא כל כך שיתפתי מה עובר עליי בתוך הצבא. בבית, כי הפערים בין הבית שאני גדלתי בו לבין המקום שהגעתי אליו בצבא היו פערים כל כך גדולים, שממש הרגשתי שזה שתי שפות נפרדות. ולא ידעתי להלחים ביניהן, פשוט mm. לא ידעתי. זה, אני יודעת שזה כאילו נשמע מוזר, כי זה עברית וזה עברית, אבל כן. זה לא היה אותה שפה. לא, אני, אני, אני מבין מה שאת אומרת, ואני רוצה לגעת רגע ב, ברקע של אחות משהו, כי את גם דתייה, אבל גם באה מרקע מרוקאי, ואני מצטט את דברים שאמרת, שלא תכף יאשימו אותי כמובן בגזענות והתנשאות, אבל את לא, אמרת... לא, כאן לא, אצלי לא. לא. לא, <laughs> לא, אני יודע, אני יודע, לא, וגם מותר לי, כי אני מבת ים, <laughs> אה, במקור, <laughs> ומשכונה ומ, <laughs> בינונית, מינוס, כמו שאת באשדוד משכונה בינ עם החד הורית, כך שבאנו באיזשהו מקום, ואני נורא מבין אותך מרקע שהוא קצת דומה, ואחד הדברים שלי צורמים, כשאני פוגש קהל אה, מהפריפריה, אשדוד זה לא כזה פריפריה, זה די מרכז הארץ מבחינתי, אה, שתמיד מספרים לי שאין להם סיכוי להגשים חלומות כי סבתא ואבא ואימא נכשלו. ומה ומעניין אותי לדעת איך פורצים את ה... את ה אתה את שומע את זה? אנשים אומרים לך את זה? ברור. את יודעת כמה פעמים אני הואשמתי בפריבילגיות, בהיותי גבר לבן מתל אביב, אה, הרבה, ו ו ואני נדהם, אני פוגש את זה בעיקר בצבא, בהרצאות בצבא אני חייב לומר, שאני עומד מול חבר'ה בני 18-19, מספר להם סיפורים על איך להגשים חלומות, ותמיד, תמיד יש מישהו או מישהו שקופצים עליי וצועקים לי מהזה, אבל בסדר, אתה מתל אביב, גבר אשכנזי לבן. ואם יש משהו שאני מתעב, זה את כל השיח אשכנזים מזרחים, הוא בלתי נסבל בעיניי. ואני תמיד אומר, בואו נפסיק לספר את סיפורי סבתא וסבא, כי לכל הסבים והסבתות שעלו לארץ, במקרה שלי מרומניה, היה קשה. גם סבתא וסבא שלי היו במעברה, וגם הם לא עסקו במה שהם רצו לעסוק בשנים הראשונות, אולי אפילו עד סוף ימי חייהם. איך שוברים את הלופ הזה של הרקע? קודם כל צריך להיות במודעות, אני מאוד uh, מכירה את העמדה שאתה מגיע ממנה וכרגע ניסחת אותה. שאין לך סבלנות אה, לשיח הזה, מה, כמו שהגדרת, אשכנזים מזרחים. אה, אבל אני מצטערת, יובל, אה, לגדול בבית ים לאמא חד הורית זה דבר שאני לא יודעת, אני לא מספיק מכירה אותך, אבל ממה ששמעתי, ואין לי ספק שזה מאתגר בפני עצמו, אבל יש פה עניין גם של נראות חיצונית בעולם ששופט על פי נראות חיצונית, ואני אומרת את זה דווקא בתור אישה לבנה. אני מרוקאית, אבל אני לבנה, ואין לי ספק בכך שהדלת... אה, נפתחה לי הרבה יותר בקלות, או בכלל נפתחה, מאשר לאחים שלי, חברים שלי, אנשים מהשכונה שלי, שהם יותר כהים ממני. את שהם... באמת מאמינה בזה? אני מאמינה, לא רק מאמינה בזה, אני גם יודעת שזה קיים. אבל, אבל, אבל איך אפשר להגיד את זה? בחורה צעירה, בת 34, שחיה בשנת 2024, ש שיש אה, רמטכ"ל, אה, לא הנוכחי, לא אבל רמטכ"ל מעדות המזרח, ושרים מעדות המזרח... זה ו... שאני, יובל, אה, כביכול... סיפור הצלחה, כן. כאילו אפשר להגיד. אני עושה כזה גרשיים, ברדיו לא שומעים, אבל אם תראו את זה תראו. זה לא אומר שאני שוכחת את כל האנשים שגדלו איתי ולא זכו להזדמנויות שאני זכיתי להן. תחשוב שאני, ילדה, אגב, שנראית כמו שנראית, כמו כן. שאמרתי, עם אור לבן, אבל גם ילדה מכוננת, כן, mm -hmm. מצטיינת, ואני לא אומרת את זה כדי להרים לעצמי, אני רק אומרת שכדי להגיע להישגים שהגעתי להם במקום שבו... באתי וגדלתי בו, הייתי צריכה להיות המצטיינת שבמצטיינים. אתה יודע כמה אנשים בינוניים לבנים חוויתי בכל מיני מסגרות שהייתי בהן? כי מהצבא, דרך האוניברסיטה ועד מקומות עבודה למיניהן? זה בלתי נתפס. אתה צריך להיות יותר טוב מטוב כשאתה מגיע מהמקומות שאני מגיעה מהם. אבל אולי זה תירוץ. אולי זה תירוץ של האנשים... אבל הנה, מה זה תירוץ? אני כאילו... לא, לא נדבר עלייך, שאת מגשימה ומוגשמת, ונדבר גם תכף על העשייה המוזיקלית שלך, אבל אולי זה ת של אנשים שאומרים, הרקע שלי, זה מה שמרגיז אותי. אז יש פה שני רבדים. הרקע שלי, ולסבתא שלי עשו, ולסבא שלי עשו. אתה מגיע, יובל, כן. מאיזושהי נקודה שהיא חינוכית. כי אתה אומר, אמרת לי גם קודם, אני רוצה שיצאו מפה עם איזושהי עצה נכון, מעשית. נכון. אז יש פה שני רבדים. שנשחרר את השיח הזה. אז יש פה שני רבדים. יש את הרובד החינוכי, ואנחנו כהורים יודעים את זה, שאנחנו רוצים לחנך את הבנות שלנו לזה שהאופק פתוח בפניהן. שכל מה שהן ירצו, אם הן מספיק ישקיעו, הן י אחלה, בסדר גמור, אבל לצד זה, יש... זה הסתכלות פסיכולוגית. יש הסתכלות שהיא סוציולוגית, יש מציאות. אם אנחנו רוצים לתקן את הרבדים העמוקים בחברה שלנו, אנחנו לא יכולים לסגור את העיניים שלנו ולהגיד, כל מי שרוצה יכול להצליח. ברמה החינוכית, אני אחנך, כל מי שרוצה יכול להצליח. אבל ברמה הסוציולוגית, אני רואה שבתוך ועדות, הנה, אנחנו שני אנשים שעוסקים בתרבות. נכון. אני לא יודעת עד כמה אתה מעורה בתוך כל מיני ועדות למיניהן, אבל אני למשל הייתי חברה... מה זה הייתי? אני עדיין חברת uh, ועדת המיון uh, לגלי צה״ל, mm -hmm. כבר שנים ארוכות. הייתי בכל מיני ועדות של uh, משרד התרבות, בתחומים אחרים, לאו דווקא מוזיקה, uh, קולנוע. אני לא אשכח שכשישבתי בתור חברת ועדה, אגב, בתקופת כהונתה של מירי רגב, אז בוא, עכשיו אני לא אכנס איתך לעניינים של פוליטיקה, בסדר? זה לא עניין מירי רגב, כן או לא. העובדות הן שרק בתקופתה של מירי רגב זימנו אותי להיות חברת ועדה. יש משמעות למי יושב בתוך החדרים האלה, הקטנים, שבהן מתקבלות החלטות חשובות, ואיזה מאה אלף שקל ילכו לאיפה, מאה שקל, במקרה הטוב מאה אלף שקל, כן? אנחנו מדברים לפעמים על סכומים הרבה יותר גדולים. ואני יושבת שם בוועדה, ומגיע יוצר מאוד מכובד, בקולנוע הישראלי, שעושה סדרה דוקומנטרית, בת שישה פרקים, ובעצם כל פרק מתמקד באישיות אחרת, והוא מגיש לנו הצעה, אחרי שהייתה סערה על העונה הראשונה שלא היה לו בכלל ייצוג מזרחי, הוא מגיש לנו הצעה של ייצוג אחד מזרחי, מתוך שישה פרקים. למה? הוא הבין כבר שהוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אז הוא מגיש לי פרק אחד מתוך שישה. לא ידידי, יש לך שישה פרקים, אתה תעשה את זה הרבה יותר מאוזן, ולא כמס שפתיים. צריך שיהיה מישהו בתוך הוועדות האלה שיעשה, היי, hey, אתה לא יכול להמשיך על אוטומט ולעשות מה שבא לך. אני מכניסה אותך ממש ל, ל, לפרט, אני יכולה לספר לך עוד מלא חוויות כאלה שהיו לי בתוך הוועדות. Mm -hmm. בסופו של דבר, כשאני מקבלת מתמיינים, אתה אומר, כל מי שרוצה יכול להסליח. אז למה? רוב האנשים שמגיעים אליי למיונים לגלי צהל, הם רובם מרמת השרון, מהרצליה, מתל אביב. כי אולי הילד מדימונה שגדל בבית, במשפטים שאת כרגע אומרת לי, כן? אה, ואמרו לו, עזוב, אין לך סיכוי בתל אביב, אז הוא מוותר. וזה מה שמרגיז אותי. אז לא, אז אני גדלתי, אף אחד לא אמר לי, את לא יכולה, אף אחד לא אמר לי, את לא תצליחי, אין לך סיכוי. ממש לא, אני פשוט הגעתי למיון. לעריכה מוזיקלית, וכל מה ששאלו אותי במיון הזה, זה האם אני מכירה את הביטלס, ומי אלה לד זפלין. שלא הכרת. והכרתי אה, את המושג ביטלס, לא ידעתי להגיד מי זה... מי זה מי, או, מה okay. שנקרא. לא ידעתי את זה. עכשיו, מה, מה אני רוצה להגיד בזה? ברור שלהכיר את הביטלס זה דבר חשוב, אבל אני הכרתי מלא דברים אחרים שאף אחד לא שאל אותי לגביהם. מה זה אומר? שגוף הידע הוא מוטה, שיש מי שמחליט. מהו ידע נכון וראוי, ומהו ידע פחות. תראי, בזה, אגב, אני מסכים איתך ש... אתה מבין? אין לי אפשרות להצטיין אם לא שואלים אותי על מגוון רחב של דברים. אתה מבין מה אני אומרת? אני, אגב, היה לי פעם איזה ויכוח עם מישהו שזלזל במירי מסיקה וקרן פלס, שאני מאוד מאוד מעריך, ואמרתי לו, לפני שאתה... הוא אמר לי, זה, הוא התחיל להגיד לי כל מיני שמות של אומנים, מה זה איזוטריים, ואמרתי לו, אתה יודע, לפני שאתה פוסל את מירי מסיקה וקרן פלס, בואו גם נדבר על ולפסול. אבל אני כן רוצה רגע לחזור לסוגיה, ונעצור כאן, כי אפשר להתפלפל על זה רבות. אין בעיה. אבל לא, אני, אני, אני כן הייתי רוצה שמי שמקשיב לנו, אה, בואו נפסיק לספר לעצמנו את סיפורי ההיסטוריה של המשפחה שלנו. על זה בזה עסקתי בשיר הראשון שלי, מי כואבת לי. אה, על זה דיברתי. שמה? על הניסיון לגדוע את השרשרת, כי אני גדלתי בתוך אה, משפחה. שבה לא ראיתי נשים, אני, אני לא יודעת, המילה הזאת מוגשמת, לא מוגשמת, זה קשה לי עם זה, כי, כי זה מושגים שלי היום, של הדור השני, או אפילו הדור השלישי. אם תשאל את אמא שלי או את סבתא שלי, כאילו, הם לא יגידו לי, אני אישה מוחמצת, אני אישה מוגשמת, זה לא, אלה לא המושגים. אבל בסופו של דבר אני רואה סביבי נשים עם מלא מלא כישרון, שרוב האנרגיות, הכישרון, היכולות, הוסבו לתחום הבית. בוא נעשה את זה בצורה ישירה וברורה. מה סבתא עשתה? בחיים? ביקרת בית. ומה היא הייתה יכולה להיות מבחינתך? אני לא הכרתי אותה בשנים שהיא הייתה צעירה, אבל אני חושבת שהיא הייתה יכולה להיות, לא יודעת, הרבה דברים אחרים, כאילו, מבעלת עסק לאופנה, ואתה יודע, היא תפרה, והיה לה חוש אסתטי מפותח. ואימא שלך, מה היא עשתה? אימא שלי היא סייעת בחינוך המיוחד, אבל... ואגב, היא מאוד משמעותית בעבודה שלה, אבל אני חושבת שהיה לה חלום להיות תזונאית. Uh, והיא אישה רבת כישרונות, מה שיכולה לעשות, וגם אבא שלי, uh, אמנם השיר הראשון שלי עוסק בנשים, אבל אבא שלי הוא אחד הנשים הכי מוכשרים שאני מכירה, יכולות על uh, בתחום uh, יחסי האנוש, למשל. מה שמדברת עליהם, והעיניים שלך נוצצות. וואי, כן, זה נכון. אני לא רואה את זה, אבל אני מתרגשת שאני מדברת עליהם. כן. ואת מרגישה שהם לא מספיק ממומשים? לא מימשו את, את היכולות שלהם? אם תשאל את אימא שלי, תגיד, אתם המימוש שלי. זאת אומרת, הילדים הם המימוש. ואני מאוד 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 מכבדת את זה, וחשוב לי כאילו לא להגיד, החיים שלך הם פסולים, כי את לא עשית קריירה. לא, אני לא שם. אבל אני, אני פשוט חושבת שהאופק לא באמת היה פתוח בפניה מכל מיני סיבות. אגב, היא גם הייתה ילדה מחוננת. Mm -hmm. אה, ואפילו, אתה יודע, במובנים הכי פשוטים של איך אתה משיג את הכסף שלך. עכשיו, ברוך השם, כאילו, לא ידענו מחסור, לא היינו יותר מדי, אתה יודע, היה את הגבינה הלבנה והקוטג', לא הייתה את הגבינת שמנת, כן, אבל, אה, כאילו, זה הווייב, אה, אבל בסופו של דבר... Uh, כסף הוא פקטור לאיכות חיים. זאת אומרת, גם לנו כילדים, נגיד, וחוגים וכאלה שלא היה יותר מדי, uh, וגם uh, בסופו של דבר, איך אתה מרוויח את הכסף, האם זה בעבודה פיזית או לא בעבודה כן. פיזית. אבל אני חושב שעוד משהו השתנה, כשאנחנו מדברים על סבתא וסבא שלנו, או על ההורים שלנו, uh, ביחס אלינו, לדור שלנו, כי לא הייתה ציפייה מהאימהות. פעם להיות בעלות קריירה. ממש לא. הייתה ציפייה שהם יהיו עקרות בית ויבשלו ויטפלו בבית. אז נכון. אז אני חושב, ולכן אני שוב פונה למי שמקשיב לנו, הסיפור של סבתא ואימא הוא הסיפור שלהם והוא לא הסיפור שלנו. אני, אנחנו... אני לקח לי שנים להפנים את זה, ואני כאילו הכי מתפתחת, והייתי בגלי צה"ל ובאוניברסיטה והכל, וכביכול פעילה ואקטיביסטית פמיניסטית, ובפנים, בפנים, בפנים, בפנים לקחתי שנים להפנים שאני לא הן. אני יכולה להצליח. עכשיו, יש משהו חמקמק, האמת מעניין אותי לדבר על זה איתך. אממ, כאילו, ניסיתי לשאול את עצמי כל השנים, בעצם, מה הבעיה? הרי, כאילו, למה הפריע לי בעצם להצליח? כי מבחינתי, סבבה, כאילו, הצלחתי ורדתי, זו לא באמת הצלחה מבחינתי, זאת הצלחה, אבל זה לא מה שבאמת רציתי. ואני שואלת את עצמי, בעצם, מה הבעיה? וניסיתי לענות לעצמי, אמרתי, כאילו, הרגשתי באיזשהו מקום... אי נוחות. אי נוחות. לעבור... מתקדמת. כן. הייתי אומרת, כ כאילו, אני מגשימה את עצמי, כאילו אני דורכת, הרגשתי שאני כאילו דורכת עליהן, שאין כאילו נתנו את החיים שלהן בשבילי. ואז, ואז כשדיברתי על זה, בסביבה הקרובה שלי אמרו לי, אבל זה בדיוק מה שהן רצו. נכון. הן רצו לעזור לך כדי שאת תגשימי את עצמך, אבל אני לא יודעת איך להסביר את זה לעצמי. את נוגעת בנקודה, את שאלת וענית, וזה נכון, ואני מכיר את זה מעוד אנשים, גם שהתארחו כאן וגם מאנשים שמקיפים אותי, אי הנעימות. שעקפתי את הוריי, או עקפתי את אחיותיי, וזה אגב לא קשור למרקע, פריפריה, מרכז, דתי-חילוני, אשכנזי-מזרחי, <אז> זה, זה שיח שאני... זה פשוט אי-נוחות. יש לי חברים וחברות מאוד מאוד מוצלחים, שבאמת הלכו קדימה. אגב, אני חושב שזה חינוך נכון. כל ילד... חייב להיות יותר מוצלח מהוריו. זה, זה אייפון 14, 15, 16. הבנות שלי, הן כבר יותר מוצלחות ממני בהרבה דברים, ואני מאחל להן להיות יותר גדולות ממני. כי אם לא, אז אולי אני, פספ... אני לא דייקתי בחינוך. ואני חושב שאת גאוות הורייך, שאת הצלחת לזוז. אני מרגישה את זה שאני גאוות הורייך כל הזמן. ולכן אסור לנו להרגיש אי נוחות מזה שאנחנו עושים דברים, להפך. אולי את גם יכולה... לעזור, את יודעת, אולי תפרצי ממך, תהיי זמרת ענקית, אולי תוכלי לסייע גם כלכלית, לא אמרתי שהם זקוקים, אני, אני סתם זורק את זה. אה, אני חושב שזה סיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. אבל יש פה אולי גם עוד משהו, אולי אם אני אצליח יותר מדי, או אצליח בגדול, אני גם אתנתק מהמקום שגדלתי בו. זאת אומרת. זה לא יקרה. זה לא יקרה. כי אני כל הזמן מתקדמת צעד אחד ומסתכלת לראות מה... לא, לא, זה לא יקרה. כי, מה השארתי מאחור. כי נראה לי יש לי תחושה, אנחנו לא מכירים, אנחנו מכירים מעכשיו, שאת uh, מאוד עם שורשים נטועים באדמה, את יודעת מאיפה באת ולאן את הולכת, וגם בגלל שהיית בגלגלת, שתכף נדבר על זה, את גם יודעת שהכל זה משחק והבל הבלים. אני אמנם היום גר בנווה צדק בתל אביב, <laughs> אבל שורשיי בבת ים, ואני, <laughs> כמו ששרה ג'ניפר לופז, I'm Jenny from the block, I'm you'vey from בת ים. <laughs> ואני לגמרי, לג עם רגליים על הקרקע, כי הכל הבלים והכל חולף. היום אני, יש לי פודקאסט, והוא בטלוויזיה, ומחר לא יהיה לי. ולך היה מיקרופון של גלגלצ, ומחר תוותר נכון. עליו. בוא נדבר על גלגלצ. יאללה. Uh, ווא, כאילו, זה חלום של כל כך הרבה אנשים. לא היה לי את החלום הזה. אז איך זה קרה? אני פשוט עשיתי מיון, <laughs> <laughs> לאשכול דוברות ומידע. והסתבר לי כשהגעתי כבר למיונים, שזה אלה מיונים לגלי צה"ל, דובר צה"ל ובמחנה. אוקיי, כאילו במקרה התבלבלת. התבלבלתי, כאילו התבלבלתי, אבל תמיד הייתי קוראת עיתונים ומעודכנת, ואתה יודע, קריינית בטקסים וכו'. כן. אז שום דבר הוא לא באמת התבלבלות. ואיך זה לפתוח שידור פעם ראשונה בתחנה... אולי הכי מואזנת או הכי פופולרית. רחד אה... רצח. וואי, איך פחדתי. וגם פחדתי מכל הצד הטכני. ופחדתי שאני אעשה פדיחות, ואני אעשה בושות, והירו לי. אה, לא יודעת מה ירו לי, כי הייתי סך הכל סבבה, אבל אתה מגיע למקום שכולם מצטיינים בסופו של דבר, וכולם גם, אה, רובם, בעלי ביטחון עצמי מאוד מאוד גדול. ואני... או, או לכאורה בעלי ביטחון. לכאורה, כן, אבל אני כאילו הגעתי והרגשתי שכל מי שאני, הוא חסר ערך. כל אני, השורשים שלי, הידע שלי, אני שום, כלום ושום דבר. והייתי צריכה לבנות את עצמי מהנקודה הזאת. Yeah. היה לי כמה... היו לי רגעים כאלה של, של בכי, אני זוכרת באוטובוס, כזה גם בלילות וגם בבוקר מוקדם כשהייתי מגיעה לתחנה. בכי, כשהי... למה בכי? בדידות מאוד גדולה, זרות, ממש הרגשתי זרה, כאילו שאין לי במה להיאחז, אין לי איך לטפס למעלה כזה, mm -hmm. ו... אבל ברגע שהייתי נכנסת לתחנה, כאילו מיד ואין בכי ואין דמעות ואני כאילו מתאפסת על עצמי, מה שנקרא, ובאיזושהי נקודה התחלתי להבין, אני לא יודעת אם הייתה לי החלטה כזאת או לא, זה די כזה נמשכתי לאזור של המוזיקה. Uh, ובאותה תקופה, 2007, כשהתגייסתי, uh, התפרץ גל הפיוט במוזיקה הישראלית, אני לא יודעת אם אתה זוכר את זה. ברי סחרוף, איבן גבירול, כן, קרירי משירי רבי יהודה הלוי וכל מיני כאלה. ואני אמרתי, היי, hey, כאילו, זה תחום שאני מבינה בו, אני ממש מבינה בו, ואז אני כאילו יכולה לזהור. לא שישבתי בציבור, אמרתי, כן, אני... אז פשוט עשיתי את זה. כאילו, הרמתי טלפון לעומר בן רובי, שבזמנו הוא היה, מה שנקרא, אחראי מוזיקה, אחראי, אחראי מזרחים, כאילו, בתחנה. כן. הוא היה היחיד שמתעסק בנושאים האלה. ואמרתי לו, כל מה שאתה עושה, אני איתך. אני, אני תחקירנית שלך, אני המפיקה שלך. והתפתח בינינו איזשהו קשר, ולאט לאט אה, התקדמתי מתפקיד התחקירנית למפיקה, לזאת שבסופו של דבר מג, גם מגישה את התוכניות ואת הראיונות. אה, והיה לי מדהים. אני, אני רוצה, אה, רגע... בגלל שאת היית גם בוועדות האלה שמחליטות, הרי ויש טענות, אפרופו אפליות וסינונים, מה קורה שם בוועדות האלה שמחליטות מי ייכנס לפלייליסט ולא? זה, זה... אימת המוזיקאים. נכון. לא כולם, אבל כן, הרבה מרגישים פחד ואימה. וגם שנאה, וגם כעס. נכון, כי בסופו של דבר אתה אומר, מה, העתיד שלי יהיה מוכרע בידי אי אלו אנשים, חלקם בני 19-20, מה הם מבינים במוזיקה וכו' וכו'. אז אני אגיד, כאילו, ברמה הטכנית, שזו התכנסות פעם בשבוע של כלל האורחים בתחנה, חלקם חיילים, אבל כאלה שעברו איזושהי חפיפה אינטנסיבית, ולא ישר מכניסים אותם לשפוט קריירות של אנשים אחרים, וגם כשהם נכנסים, לוקח להם זמן לפתוח את הפה. וחלקם אנשים מבוגרים, אזרחים. אבל איך זה עובד? נגיד, מגיע סינגל חדש של מירי מסיקה, כן. ואז מקשיבים לו ביחד? וואי, איזה קטע שאתה מזכיר את מירי מסיקה כבר פעמיים, בגלל שאחד הרגעים הכי אה, זכורים לי בוועדה מהשנים שאני ישבתי שם, זה היה שיר של מירי מסיקה, שאני זוכרת את עצמי פשוט אה, מנופפת בידיים, ובוכה, ומתעקשת, ואומרת, אתם לא מבינים מה הערך של זה. מה... איזה שיר? אה, זה היה שיר שלה עם גוסטו במרוקאית. אה, זה היה רגע כזה שהרגשתי כאילו איזושהי נחיצות תרבותית, כי לא כל שיר במרוקאית אתה יכול לשדר בתחנה, זה בכל זאת התחנה הפופולרית בישראל, ואתה צריך שגם uh, יובל אברמוביץ', בת ים או לא יודעת מה, יתחבר uh, לשיר במרוקאית. ברגע שמירי מסיקה, שהיא בשיא המרכזיות uh, מבחינת ה... Uh, קונצנזוס. בדיוק. כן. תעשה דבר כזה, זאת אומרת, גוסטו יחסית בשוליים, למרות שהוא אומן מדהים. אבל כשמירי עושה דבר כזה, זו הזדמנות בשביל גלגלצ, שהיא תחנה ציבורית, זאת אומרת, זו הייתה התפיסה שלי, לתת לדבר הזה מקום. אז זה עבר או לא עבר? עבר. אהבה, אוקיי. אבל אני זוכרת שנכנס עם מישהו מהקומה, כזה דפק בדלת אומר, למה יש פה כל הזמן צרחות? וגם אני, כאילו, הרבה פעמים, אגב, יובל, אם אנחנו ככה חוזרים לרגע, תמיד היו אומרים לי, כאילו, למה את דברת עם הידיים? למה את צועקת? למה את... ואתה יודע, זה סוג של משטור הדבר הזה, כי אי mm. אפשר להילחם בסטריליות, כאילו, אפשר אולי, אבל אני לא מכירה את הדרך הזאת. הייתי צריכה לפעמים להרים את הקול, הייתי צריכה לפעמים לדבוק על השולחן, וכן, ולפעמים גם לבכות ולנופף בידיים. אני, אגב, לגמרי בעד. <laughs> לגמרי בעד, שלא תתבלבלי, <laughs> אני... מעולה. <laughs> אני יוצא ממני הבת ימי הרבה פעמים. אז רגע, אז מה, מה שאלת אותי, כאילו, על... נגיד, מה קורה לך? מגיע שיר של מירי מסליחה, ביחד. ו? יש שתי ישיבות, זה כן. גם צריך להגיד. יש כי הישיבה המרכזית היא ישיבה שכל האורחים נוכחים בה, שומעים את השירים מאלף ועד תף, נמצאים שם בדרך כלל זמרים שאנחנו כבר מכירים, או גם כאלה שהם יחסית בתחילת הדרך, אבל כאילו זכו לאיזושהי הצלחה עם הסינגל הראשון, או לא יודעת מה. מקשיבים לשיר מההתחלה ועד הסוף, ובעצם מתחיל סבב, וכל אחד אומר מה הוא חושב על השיר, ואז כזה בסוף הסבב מבינים לפי הסבב אם, אם השיר יעלה להצבעה בסוף הישיבה, או שהוא לא רלוונטי. ואז הוא כאילו יורד. מתחילה, אני מתחיל לבעבע, אז <laughs> התהליך הזה מעצבן אותי. הסינון הזה. כן, כי... למה? את, אני, כי... יודע... בכל דבר שאתה עושה אתה מסנן. כי... גם בסופר אתה מסנן. ובגלל זה אני נורא שמח מהספוטיפיי ויוטיוב שכאילו פורץ. ו ו ו ו ומראה הרבה פעמים לתחנות, את היי, hey, אתם מה זה טועים בגדול. ו ו קודם כל לגמרי. אגב, יש דוגמה מעולה, גם התרא התראיינה כאן בפודקאסט, עדי אברהם, אדי אברהם, אברהם עם, בטח, עם היא השיר, דוגמה מדהימה. היא דוגמה מדהימה, היא משאיר uh, שלה באמת, זה מתחיל בצד, וכמובן כל הפלייליסט שהיא בונה, והקהל שהיא בונה, ובדיוק הסתכלתי אתמול כמה מנויים כבר יש לה בספוטיפיי, זה 27 אלף, שזה באמת שאפו עליה, ותכף נדבר על הדרך שלך במוזיקה, אבל פעם ראיינתי את דפנה דקל, לפני הרבה מאוד שנים, לאח והיא אמרה, אני לא מבינה למה לא נותנים לכל האומנים שבאמת הוכיחו את עצמם. אריק איינשטיין, וש, שאת יודעת, אחרי מותו שמענו שאריק איינשטיין נפגע מזה שהוא לא עבר אה, פלייליסטים. למה לא נותנים להם מה שנקרא בכבוד? אתה אבי טולדנו, אתה, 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 הולדנו, אתה אה, אריק איינשטיין, את רבקה זוהר. אוטומטית תקבלי מאיתנו שש השמעות בשבוע הראשון והקהל יכריע. תקשיב, אני, אני בן אדם אמיתי, אני הדבר שאני רוצה, אני יכולה לתת לך את התשובה הפוליטיקלי קורקט והכול. חברתי דלית רצ'סטר, שהייתה איתי בוועדות ועד היום משדרת בגלגלצ, אנחנו כל כך בקשר היום, היא הייתה אומרת בישיבה, חברים, איך אמרה המורה שלי לתיאטרון בכיתה ו', או שכולם ישתתפו או שיהיה יפה. אוקיי. מה זה אומר? זה אומר שבסופו של דבר, השיר נבחן כשיר. עכשיו, אני... זה, זה, כאילו, אני אומרת את זה ואני גם מסייגת. בוודאי ובוודאי שכשמגיע שיר של אומן שהוא נכס צאן ברזל, כמו אריק איינשטיין, כמו רבקה זוהר, מתייחסים אליו בכבוד, בכבוד הראוי. אבל, אם הדבר הזה הוא... אה, רית צריכה לעבור פלייליסט? כן. למה? כולם צריכים לעבור פלייליסט. נו, תשמיעו אותה עשר פעמים, שהקהל היא, אחר כך יסמס במצעד, רוצה, לא רוצה. תנו אותה בפינה לשיפוטכם באופן לא, אוטומטי, כי היא פאקינג ריטה. לא סתם גלגלציה תחנה התחנה המואזנת בישראל, כי יש שם איזושהי הקפדה יתרה על שירים שיהיו מוצלחים. אין מה לעשות, בכל קריירה של אומן גדול ככל שיהיה, יש שירים שהם יותר חלשים. את עברת פלייליסט גלגלצ? עדיין לא. אני אגיד לך משהו? אני... אני ממש לא בלחץ, אני מאוד אשמח אם אני אעבור פלייליסט גלגלצ, כי למוזיקה... מה, ז'קט הצהוב הוא שיר מעולה. תודה רבה. הוא צריך לעבור פלייליסט גלגלצ. איזה כיף, תודה רבה. אפשר להגיש שוב פעם? או שלא. לפעמים היו מקרים כאלה, שלמשל אנשים הוציאו שיר, אומנים, ולא קרה איתם כלום, עם השירים. ואז הייתה איזה שהיא, פתאום השיר צובר תאוצה בקהל, למשל אל תעזבי ידיים של עקיבא, הוא שיר כזה, שיצא ולא קרה איתו כלום, ואז אישי ריבו לקח אותו להופיע איתו בקיסריה, ממש אימץ אותו, וביצעו יחד על הבמה בקיסריה, ושחררו את הווידאו, וזה הפך להיות ויראלי, ופתאום גלגלצ מקבלת נתונים, כי אנחנו כל הזמן צריכים להיות בקשב למה שקורה בשטח, כן, של חיילים כלומר, מבקשים... כלומר יש מצב שעדי אברהמי תשודר בגלגלצ בעקבות אני לחץ מהש להוציא את השירים. אני חושבת שבחורה שהצליחה בצורה הזאת, מחוץ לזרם הזה של גלגלצ, והיא לא איזה טיקטוקרית, או אתה יודע, כן, אה, כן. משהו שהוא כאילו יותר קל, יש, יש ז'אנרים שיותר קל להצליח בהם דרך השטח. אה, שאפו לה, וודאי שגלגלצ הייתה צריכה להשמיע את השיר הזה. אני רוצה לדבר איתך על המוזיקה שלך, לפני שנגיע לרשימת החלומות, כי לשם זה התכנסנו. אה, קודם כל, על ההחלטה לוותר על המיקרופון של גלגלצ, בשביל המוזיקה שלך. זה בעצם היה... השיקול לעזוב, נכון? בין השאר. לגמרי, בטח. כלומר, את אומרת, אני מוותרת על ה... היית שם 13 שנה, אני כן. מניח שהייתי יכולה יכול להמשיך עוד הרבה מאוד שנים. הייתי יכולה להמשיך, כן. וויתרת על הדבר הזה? זה לא ויתור בשבילי. זה לא ויתור. בסופו של דבר, כן, בעניינים של פרנסה ויציבות בחיים ויוקרה ומעמד, אז כן, אתה מוותר על איזה משהו, אבל בשבילי ויתרתי בשביל החלום הכי גדול בחיים שלי. בשביל לעשות מוזיקה. הרגשתי שאני לא יכולה רק להיות בצד שמראיין, מסקר. אני רוצה ליצור, אני רוצה לגעת בנצח, כי מבחינתי אומנות, אה, סליחה על המילים האלה, כאילו שהן נורא כזה גדולות, ו... אבל אומנות זה, זה שיר נגע בי אה, במקומות הכי עמוקים שיש. ורציתי את האפשרות הזאת, ידעתי שיש לי את היכולות האלה. ו ואמרתי לעצמי, כאילו, בוא'נה, החיים עוברים, אחותי, כאילו, את בת שלושים, אם את לא תתעוררי על עצמך, בוא, במוזיקה, זה לא שבכל גיל אתה יכול לעשות מהפכות. אתה יכול להתחליט בגיל חמישים שאתה רוצה להיות סופר, וזה יכול גם ממש להצליח לך, אני מכירה כמה דוגמאות כאלה, אבל במוזיקה יש איזשהו חלון זמן שהדברים צריכים לקרות. וברגע שהבנתי את זה לעומק, והבנתי שאני אצטרך להתמודד, עם החשש אה, שישפטו אותי, עם החשש שיגידו לי שאני פתטית ושאני לא מספיק טובה. אה, אמרתי, טוב, כאילו, מה, מה, אז, אז סבבה. אך... והיו אנשים שאמרו לך, לא, מה את עושה, תנסי לשלב. Yeah, מלא אנשים אמרו לי, תנסי לשלב. מלא אנשים. זה בלתי אפשרי מבחינה אתית. אישית, אני חשבתי שזה בלתי אפשרי, לא רק מבחינה אתית, אלא גם מבחינה פסיכולוגית. חשבתי שהדבר הזה הוא לא אפשרי, כי אתה באיזשהו מוד ביקורתי כשאתה כן. בוחן שירים. כן. למרות שכאילו הרבה אמרו לי, זה עולם חדש, אפילו בתוך התחנה, אפשר לעשות גם וגם, זה לא נכון. זה, אני לא מאמינה בזה. אני, אני, אני חושב שזה, אני, אני רוצה להחמיא לך על המהלך הזה, על האומץ הזה, כי זה דורש אומץ. אני גם נורא נורא מזדהה עם זה, כי אני הייתי המון שנים בתקשורת, בעיתונות, הגדולים בישראל, והקטנים, והאתרים, והיה איזשהו רגע שהרגשתי שהעשייה שלי, של הספרים, וההרצאות, שהשתלבו הרבה מאוד, ו... ובאמת, בעיתון האחרון שעבדתי בו, הייתי מקבל משכורת ולא הייתי כותב שם, ולא היה לי לא נעים מצפונית, ואמרו לי, הכל בסדר, כשאתה יכול תכתוב. ו... והבנתי שאם אני רוצה באמת לפרוץ, אני חייב להיות מושקע נפשית ואנרגטית, 100% ביצירה הספרותית שלי, ותראי זה פלא, בסוף, פתאום... קרה הפודקאסט הזה, פתאום הוא גם מגיע לערוץ 13, שזה בכלל לא היה בחלומות שלי, אבל כשאתה במקום הנכון, דברים קורים לך. אני חושב שמה שאת עשית הוא, הוא, הוא מדהים, אה, כי, כי זה נורא קשה לוותר. אני, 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 יש לי לא מעט חברים וחברות מעולם העיתונות שעדיין נמצאים שם, אגב, בתפקידים מאוד לא משמעותיים, לא, אני לא רוצה לפגוע ולתת באיזה מדורים, לא מדורים משמעותיים. והם נאחזים בזה כי יש להם קצת הטבות, כל מיני כרטיסים להצגות, להופעה, את מכירה את זה, בטח היית מוזמנת לכל ההופעות בישראל המוזיקליות. והם לא וותרים, אני אומר להם, אבל לכו אחרי הלב שלכם. ואת בחרת ללכת. אחרי הלב. נכון, כי אמרתי לעצמי שאני לא יכולה להיות במצב הזה של אישה. שמחמיצה פנים או ממורמרת, או... לא הייתי באמת אישה ממורמרת, אבל הרגשתי שאני לא סבלנית כלפי הבנות שלי mm. וכלפי האיש שלי, ורציתי להיות אישה שמחה, ו וכל פעם, אתה... אתה יודע, אני ממש זוכרת שהייתי מגיעה להופעות האלה, שהיו מזמינים אותי אליהן, כן. לקראת הסוף כזה, והסתכלתי על הבמה ואמרתי, וואי, אבל אני ממש יכולה לעשות את זה יותר טוב, ככה חשבתי, אני יכולה לעשות את זה? אני יכולה, יש לי את זה. כאילו, סליחה אם זה לא נשמע צנוע, אבל אני ממש האמנתי כל הזמן בזה שאני יכולה לעשות את זה ממש טוב. עכשיו, זה לא שם, מהמיקרופון של הרדיו קיפצתי ישר, מה זה דרך ארוכה, ומלא כאילו דפיקות על הדלת שאמרו לי לא, ובמילים אחרות אמרו לי, או שגם התעלמו, יש כאלה שכאילו מתעלמים, ואז אתה צריך לרדוף, שזה... שזה גם, אתה יודע, זה להיות מוכנה. להיות במקום הזה של מתעלמים ממני, וזה היה החשש הכי גדול שלי, שיגידו לי שאני לא מספיק מגניבה. גם מעמדה הכי מחוזרת, הרי בטח כולנו... בדיוק, כולם ככולכי חיזרו על פתחיי. כולנו ככולה שתדברי עליהם ברדיו, תשמיעי אותם. היו מקומות שזה לא עניין אף אחד שאני מי שאני, היו מקומות שכן, שהתייחסו אליי בכבוד, אני אגיד. והמוזיקה שאת עושה היום, הוצאת עד עכשיו שלושה סינגלים. נכון. נפלאים. אם היא כואבת לי, יש הקטע צהוב, אין לי יום, אין לי לילה. כן, ואפשר ואפ היום העולם הרי השתנה, אין כבר כמעט חברות אה, תקליטים, ואין כבר כמעט מפיקים שמשקיעים. נכון. הכל במימון פרטי? הכל במימון פרטי. וואו. כן. <laughs> אני עובדת אה, נורא קשה, אה, מתפרנסת אה, מקריינויות, הנחיות, הרצאות אה, וכאלה, וגם, ברוך השם, מתפרנסת גם מההופעות של המוזיקה, שזה גם דבר מדהים שקרה. כן. אה, ובעיקר כאילו ביום-יום, אני, אני לא חיה בפאר גדול, אנחנו חיים בדירה מאוד קטנה, יחידת דיור, 65 מטר, אין לי חדר עבודה משלי, יש דברים שמוכסנים אצל ההורים שלי בבית כי אין לי מקום אליהם, אבל אני, אבל אני כאילו מאושרת בזה, כי, זה, כי אני יודעת שאני בונה את עצמי. זאת אומרת, את אומרת, אני מוכנה, מה שנקרא, לשלם את המחיר, בכלוץ. כדי... שזה יקרה. אני נוגעת בנצח, מה זה דירה, כאילו, רכב, או זה, לעומת לגעת ביצירה. את אומרת פעם שנייה, אני נוגעת בנצח, ולי זה קצת עושה את זה כזה בגוף קצת אי-נוחות. אז תבר אליי, כן. לא, אני אגיד למה, זה מזכיר לי שלא מזמן ישבתי עם מישהו לפגישה, והוא אמר לי... פשוט כי שיר נשאר. המורשת שלי המורשת שלי, ואמרתי לו, זה מילים כל כך גדולות. לא, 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 יש הבדל בין להגיד נצח למורשת. אני מתכוונת שאומנות זה נצח. נכון דווקא הייתי מקליל שם, כי זה כאילו כשאת נותנת לזה אה, כזה אה, משקל גדול, אז זה, אה, אם משהו לא יצליח, זה, זה, אני חושב שזה זה עשוי אה, נורא למוטט. אבל אני... לא התמוטטתי, שני השירים שלי לא נכנסו לשום פלייליסטים. השלישי נכנס לגימל. <laughs> <laughs> השלישי נכנס לגימל, נכון. ברוך השם. ואני לא מתמוטטת מזה, הכל טוב. לא, קודם כל אנחנו יודעים שהיום, בעידן של ימינו, שיר יכול להתעורר פתאום בטיקטוק. נכון. אני לא יודעת אם השירים שלי, את יודעת אם היא כואבת לי, יכול להתפוצץ פתאום בטיקטוק, אבל אני מנסה כרגע להבין את הרתיעה שלך מהדבר הזה. אני יכולה כאילו להבין, אתה אומר כאילו אובר חשיבות עצמית, אבל זה לא ש... אני ממש מבינה אותך. לא, לא שעובר חשיבות עצמית, כאילו שאת... זה לא שאני אומרת שהשירים שלי יהיו בהכרח נצח. לא, אני מבין, אני מבין, אבל... פשוט עצם זה שאני עוצרת. עצם זה שאני עוצרת. ראיינו את דן שילון, דניו קושמרו, ראיינו את דן שילון, אחד השדרנים והמנחים הגדולים בישראל, לאיום הולדות ה-80. והוא אמר לו, תגיד, מה ביום שאחרי? מה יישאר ממך? מה יזכרו? אז הוא אמר לו, כלום. אמר לו, אתה המעגל, המצאת את המעגל? הוא אמר, לו, כלום. מה, אני שייקספיר? אני, תראה, יש לי משפט בספר החדש שלי, הפריצה, שאני מתייחס במלוא הרצינות לעשייה שלי, אבל באפס רצינות לעצמי. אבל זה לא עצמי. אני דיברתי פעם עם עידן רייכל, והוא גם אמר לי את זה. שאף אחד לא יזכור את פרנק סינטרה וכו'. דווקא אני מאוד אוהב אותו. <laughs> <הזה>. <laughs> לא, שלה. בעוד מאה שנה, כאילו. Okay. Uh, אוקיי. אבל, אבל השירים יישארו. זה לא אני. כאילו, אתה מבין מה אני אומרת? כאילו... כשאני אומרת נצח זה לא אני, זה לא המורשת שלי או משהו כזה. אני פשוט זוכה לעסוק במשהו שהוא, שיש לו איזשהו אה, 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 אופן קיום אחר. Mm -hmm. אני לא יודעת איך תקרא לזה. אוקיי. אני מציע לך דווקא יותר להקליל שם. אוקיי. Okay. כי באותה מידה יש מסעדה נהדרת, נלו, ברחוב אילת ביפו, שגם הקבבים שם הולכים איתי בבחן הרבה <laughs> מאוד שנים, תרתי משמע, שהייתי אוכל שם בילדות. וזה גם מבחינתי נעצח, הטעם הזה של הקבב. אני חושב שאת את, את פועלת נכון, זאת אומרת, בחרת לעשות בחירה מטורפת של לוותר על מיקרופון אחד לטובת מיקרופון אחר, לצאת לדרך עצמאית, לגור, כמו שאתה אומר, בבית שנוע. אה, לא יודע, יש משהו ב... במילים האלה, מורשת, נצח. אני לא אמרתי זה... מורשת. לא, לא אמרת, לא אמרת, לא אמרת, לא, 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 <laughs> אני, עזבי. בוא נעבור לרשימה שלך. יאללה. כי... זה מעניין אותי. אגב, השביעי לעשירי, אני חייב להתייחס לזה. המלחמה שאנחנו עדיין נמצאים בעיצומה, כבר ארבעה חודשים, המלחמה שינתה לך משהו בתפיסה, ביחס לחיים, ביחס לחלומות שלך, ביחס לדחיפות לעשות אותם. הרגשתי את הדחיפות הזאת עוד הרבה לפני, בגלל שהתחלתי את המוזיקה בגיל יחסית מאוחר. בגיל 31 עזבתי את גלגלצ. אז ממש ההפך, זה עשה לי ככה יותר להירגע. אני עדיין מאוד מאוד בדחיפות להספיק, להקליט, לעשות, להוציא אלבום השנה, אבל... יש בי משהו כזה, ש... מין וייב כזה של מה שיהיה, יהיה. כאילו, אני עושה את הטוב, את הכי טוב שלי, ואם יעבירו את זה פלייליסט או לא יעבירו את זה פלייליסט, זה מעבר ל... ל... ליכולות שלי. משהו באופן העשייה שלי, שאתה חלק, אני יותר רגועה, אני זוכרת איך הייתי כשהוצאתי את הסינגלים הראשונים, ודווקא בסינגל האחרון ב אין לי יום, אין לי לילה, היה, היה, היה בי משהו מאוד כזה צ'יל, מאוד רגוע, אהבתי את זה, זו חוויה שהיא חדשה לי, אני בן אדם מאוד מאוד אה, פרי קונטרול ומאוד לחוץ, אה, אז במובן הזה זה דווקא די שינה, כי אנחנו באמת, כאילו אחרי 7 באוקטובר, הכל יכול להשתנות מהרגע להרגע, ו... יש לנו רק כאילו לנסות... להיות בטוב עם האנשים סביבנו, לעשות טוב לעולם, ו... ומה שיהיה יהיה. כן. אז בוא נדבר על מה שיהיה. רשימת החלומות שלך, להוציא אלבום בכורה השנה, איפה זה עומד? כבר שלושה סינגלים בחוץ? <אז> יש עוד שירים בעבודה, ואני כל יום כזה נפגשת עם... עם מפיקים ועם מוזיקאים כדי לנסות לקדם עוד שירים, שכולם יהיו בשלבי הפקה. אוקיי, אז את על זה. אני על זה. ללמוד לנגן על גיטר או על פסנתר, וללוות את עצמי. חלום, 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 חלום. אני ניסיתי, קניתי פסנתר לפני איזה שנתיים. לקחתי שיעורים אצל מורה, לדעתי קפדנית מדי, שקצת הוציאה לי את החשק, ואולי... כאילו, אתה יודע, אתה מנסה איזושהי דרך, ואז זה לא הולך ואז אתה מתייאש. נכון. וזה לא נכון, כי אם זה באמת מספיק חשוב, אז אני צריכה אולי למצוא איזשהו מורה אחר, או... אני לא יודעת... אוקיי, okay, אני אגיד דבר כזה. אני שמעתי את השיחה שלך עם אבלינה לינו גואל, אתה נתת לה שם בראש, וגם ראיתי אותה מתחמקת בסדרתיות מכל איזשהו עימות שניסית mm -hmm. אה, ככה אה, לאמץ אותה. מה, הייתי קשוח איתה? היא זימנה את זה. אוקיי. Okay. כי... לא, כי פשוט קצת בא, באולפן קצת אה, נעו באינוחות שנכנסתי בה, אבל זה מאהבה, זה אהבת... אה... אני, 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 מבחינתי זה ככה מתבטאת את האהבה. כן. אז תראו כן. אותי אתה לא צריך לשכנע, אני יכולה להבין כאילו כן, כן. למה כן זה הזו באינוחות, אבל בסדר. אה, ואני אומרת, כאילו, בסופו של דבר, כן, אין דבר עומד בפני הרצון והכל, אבל תשמע, יובל, אני, אני כאילו רגע מתחברת לצד של אבלין, אבל לא יותר מדי. אה, יש לי שתי בנות, יש לי אלבום להוציא, אני חייבת לפרנס כי אני עוד לא מתפרנסת לגמרי, אה, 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 כאילו, כדי, כדי להפיק את כל השירים. אז אתה יודע, אני עושה איזה שהוא, אה, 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 כאילו, תעדוף. כן. אבל זה חלום שלי, כי אין כמו מוזיקאי שמלווה את עצמו. נכון, אז אני, אז, אני, אז אני לא אכנס בך... כנס אכנסתי עד, לא, עד לא, הסוף. לא, לא, חבל, <laughs> חמודה. <laughs> לא, אני, אני אגיד לך מה, אני אתן לך עצה, את אבל מה אני חושב? את יודעת, הרבה פעמים, אני אומר את זה גם למי שמקשיב לנו, הרבה פעמים אנחנו מוותרים כולנו על בלי לשים לב. על החלומות הקטנים, כמו למשל ללמוד פסנתר, גיטרה, צרפתית, אה, אנגלית, כי אתה אומר, אה, זה כולה פסנתר, זה באמת משהו בר-השגה, כי זה לא עכשיו, אתה יודעת, לטפס על ההימאליה. אה, ו... ואז עוברת שנה, ועוברת עוד שנה, ועוברת עוד שנה. ופתאום אתה נהיה בין 40, 50, 60, ואומר, וואי, חבל, כי עכשיו כבר המוח שלי לא קולט. ואני מבין גם את החשיבות כתב כאן בסוגריים ללוות את עצמי, כלומר, היא משוחררת מהרכב לפעמים. Mm -hmm. תוכלי לבוא עם פסנתר או גיטרה. חובו, ולה... אתה מראה אחותי באולפן, אני באה עם גיטרה, אני יודעת לפרש את עצמי הכי טוב, יפה. ואני לא אני לא בא תלויה באף אחד. ואת משוחררת בדיוק, ומכיוון שפסנתר או גיטרה הם מאוד חשובים עבורך, כי את באמת יכולה לעשות... מופע פסנתר, מופע אקוסטי, משוחררת משוב, מכל ההוצאות, מכל החזרות, עושה חזרות בבית. אני כן הייתי שם את זה בתיעדוף גבוה, למרות הילדות, למרות הזה, וכנראה ש... מה היית עושה, אבל כנראה שבאמת, אני חושב שענית לעצמך. עניתי לעצמך. המ, שהמורה הייתה כנראה בחירה לא נכונה, ודווקא זה, זה קטע, כי בהרצאות הרשימה... ותמיד אני אומר, יש ממש שקופית, חלום ללמוד פסנתר, חפשו עשרה מורים באזור שבו אתם גרים. צילח לחפש את המורה או המורה, שתחכי לשיעור שלהם, שגם תביני אותם. את יודעת, זה כמו שבבית הספר, נכון, היה את המורה סתם לפיזיקה. שחצי כיתה עפה עליו, איזה מורה מדהים, וחצי כיתה לא סבלה אותו. נגיד אני. כי לא הבנתי את המורה, לא הבנתי את הצורה שבה הוא לימד. והחצי השני, הבינו, ולכן, הרבה פעמים זה, אהבת מורה היא נובעת מבאמת האופן שבו הוא מלמד. זה כמו שלמשל, להבדיל, היו לי מאמני כושר לאורך השנים. היה לי מאמן כושר אחד שממש ממש אהבתי, לצערי, הוא עזב את התחום. והייתי איתו ארבע שנים, וגם הייתי נראה בהתאמה. וחיכיתי לשיעורים איתו. אתה ממש צודק. ואני חושב שמה שאת צריכה לעשות זה היום... לחפש, לעשות עשרה שיעורי ניסיון בשבועיים הקרובים ולמצוא לך את המורי-מורה הנכונים לך, בין אם באשדוד ובין אם, את יודעת, במרכז. לקחתי. יופי. תודה. נקסט. תודה. לשחק בסרט או סדרה? חלום! וואו! בא לי לצעוק את זה לעולם. בבקשה? קודם כל, כתבתי הצגה. כן, כתבתי הצגה. כתבתי הצגה מוזיקלית יחד עם רחל קשת שהיא שחקנית. דרך אגב, אתה מופיע בהצגה שלנו. מה זאת אומרת? כי ההצגה עוסקת בשדרנית רדיו שחולמת להיות uh, זמרת, ואיכשהו נקלעת לראיון עם אמא שלה באולפן, כי זה הקונספט יום המשפחה, אז המנהלת <laughs> התוכניות ברדיו אמרה שכל מגיש מביא את אמא שלו לראיון. גדול. והאימא הזאת עושה לה שמות, ואז היא אומרת לה, אני קרא, אני הייתי בהרצאה של יובל אברמוביץ', ואין חלומות, ולהלהלהלהלהלהלהלהלהלה. אז אתה חלק מההצגה שתדע. מגיע <laughs> לי תמלוגים לדעתי, <laughs> שימוש בשמי <laughs> ובדמותי. <laughs> <laughs> ואז <אז> כתבתי, <laughs> ושיחקתי <בהצגה. laughs> ואני ואם יש מישהו ששומע אותנו ורוצה לזמן אותי לאודישן, אני אשמח. אני אגיד, תשאל כן. אותי, אז מה עשית בשביל אז זה? אז מה עשית בשביל זה? נפגשתי עם סוכן שחקנים, וזו הייתה חוויה קשה מאוד. הרגשתי אה, לא קשורה לתחום. הרגשתי פשוט כאילו יש עולם של משחק ויש עולם של בידור, אני לא יודעת כאילו. <אף> אני לא רוצה לעשות את החיץ המאוד ברור הזה, אבל פשוט הרגשתי זול. אתה מבין מה אני, אני אומרת? אז אני אגיד לך משהו. מה שאני שומע כזה, מהדברים שלך... לי, הוא הסתכל לי בפרופיל שלי. תגיד, אמר לי, אני לי, אני יודע איך נראה הפרופיל שלך באינסטגרם, גם מבלי להסתכל. הוא התכוון להגיד שכאילו אין לי מספיק תמונות אה, יפות. עכשיו, סליחה, אני אישה נאה. כאילו, אני מכירה בערכי פשוט, אני לא זה. נדר? אז, אבל, אבל אין לי מספיק תמונות, אתה יודע. פלרטטניות, מפתות. אמרתי כאילו, אה, חביבי, אני, כשאני אומרת שחקנית, אני רואה את רונית אלקבץ מול העיניים. אני לא רואה, לא כל מיני אחרים. אז אני אגיד לך מה אני שומע בחוויה שעברת, ואני מאוד מזדהה, כי זה קרה לי גם בצעירותי. חווית טראומה. הייתה לך חוויה לא נעימה עם סוכן אחד. אותו דבר כמו עם המורה. בדיוק. אבל תראי, אבל זה מדהים, ואני אומר את זה גם למי שמקשיב לנו. אנחנו נוסעים איתנו... טראומות, זה קצת ככה לקראת סוף השיחה שלנו, מתקשר קצת לרקע הדתי, לפריפריה. זה סיפורים שאנחנו סוחבים על הגב, רוב הפעמים לא בהצדקה. הייתה לך חוויה עם סוכן שלא מבין עניין, ופספס אותך. עכשיו, והוא חיפש משהו, משהו ספציפי, ואת לא מספקת לו לא את הדבר, הוא לא מתאים לך, ואת לא מתאימה לו. לא. אז מה? עכשיו, כל הסוכנים בישראל הם, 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 הם כמוהו? לא. לא. אז את צריכה לצאת למסע. לפגוש את כל השלושים סוכנים סוכנות, ולמצוא את האדם הזה שיאמין בך. עכשיו, זה נכון אותו דבר לגבי, אני אקח את זה לעולם תוכן אחר, שוב, לטובת המאזינים, בנקים. אני אומר בתור בן אדם שלפני עשור היה לי איזשהו בלגן אה, בבנק, בגלל שותפה באיזה עסק, לא, לא ארחיב על זה, אם כרגע לא בזבז את הזמן. והבנקים לא נתנו לי אשראי, אה, אה, לא באשמתי, אה, היה איזה מעילה בעסק שהייתי שותף בו. והלכתי לכל הבנקים, אה, ויום אחד על פקידה אחת, שהיא גם זייתה אותי, אמרה לי, אני אעזור לך. אני והיא היא, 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 כנגד כל הפרוטוקולים, היא עזרה לי. את צריכה את הסוכן... רק בן אדם אחד. בדיוק. נכון. אז, אל, אז, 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 אז הוא לא הבין, אז מה? תראי, כשאני התחלתי בגיל 21, למדתי בבית צבי, ובשנה א' הלכתי לאיזושהי סוכנת שחקנים נורא נורא ידועה, היא גם ככה הכירה את אבא שלי מהנעורים שלהם, אז היה ברור לי שאני סגור שם, מה שנקרא. ואני נכנס. אני מקלט עוד וידאו, כי אז היה וידאו, ואז זה שני הדברים שעשיתי בטלוויזיה, והיא מסתכלת ואומרת לי, תראה, אתה לא בלונדיני ואין לך ציצים, אין לי מה לעשות איתך. עכשיו, הייתי יכול באותו רגע להגיד, טוב, אז אני עוזב את התחום. אבל כמו שאת מכירה בערך עצמך, גם אני הכרתי בערך עצמי, וידעתי שיש לי מה להביא לעולם הזה, גם כשחקן. וארבע שנים אחרי זה הייתי בשיר שלנו. וזה מצחיק, כי היא הגיעה לסט עם שחקן אחר שלה, טאלנט. והיא זכרה אותי, היא זכרה אותי, וכזה הסתכלנו אחד בשני בעיניים, ואני חושב שזה היה ניצחון. אז היה לך מפגש לא מוצלח עם סוכן, אז מה? נקסט. לכי לעוד. אין לנו הרבה זמן. אוי. אז אני נוגע רק בחלק מהחלומות. טוב, להביא עוד ילד לעולם זה טכני. כן, זה לא רק טכני, זה יותר מזה, אבל בעזרת השם. אוקיי. אי אפשר ללדת כל כך הרבה ילדים במקביל. נכון. יש אלבום. לקחת את ההורים שלי לטיול במרוקו. כן. וואו. אבא שלי קצת יותר כבד, אני מקווה שאימא שלי הכי קלילה בעולם, הלוואי והוא... כן, בא לי, בא לי לפנק את ההורים שלי. יש לי צורך עצום בזה. ואיפה זה עומד? אבא שלי, הוא לא מוכן לעזוב את הבית כנסת בשבת, הוא לא מוכן להתארח אצלי בשבת, עזוב אותך. ואם את קונה כרטיסים ומודיעה להם שנוסעים? וואו. אין לו ברירה. לכמה ההורים שלך? הם יחסית צעירים, אבא שלי בן 63, אמא שלי בת 57. אכן צעירים ומאחל להם אריכות ימים, אבל אני... הייתי פשוט מעדכן ומודיע, אימא שלך בעניין? הכי בעניין בעולם. יפה, עושים תרגיל מאחורי הגב. עושים לו תרגיל מאחורי הגב. רותמים גם את האחים והאחיות. פתיר, פתיר. פתיר. אוקיי. את יודעת מה המסגרת תשלום של הדבר הזה? כמה זה צפוי לעלות? כסף זה אף פעם לא... לא יודעת, איך איכשהו זה כאילו לא מגבלה אצלי, לא בגלל שיש לי מלא. כן. כי זה לא יכול להיות מגבלה. סבבה, לא, כי אני אומר, כי הרבה פעמים אנשים יש להם חלום כזה, טיול משפחתי, ולא יודעים, זה דורש גם תחקיר להבין אם זה 20,000, 50,000 או 100,000. ואם את אומרת, נסתדר... אני זה... אומרת, נסתדר. מבחינתי אפילו גם חמישה ימים בפריז. אני אומר, פשוט... באמת, תקנו ותטוסו, תודיעו לו. פשוט תודיעו לו, ותעשו עליו, את יודעת, כזה לחץ משפחתי. Okay. אוקיי. אה, הדבר האחרון, מתוך הרשימה שלך, אה, שתהיה לי משמעת חזקה בכל הנוגע לתזונה בריאה, לשלוט בחשקים ובאכילה הרגשית כפיצוי. זה דבר, יובל, שלא הצלחתי בו. בחיים. כרגע. נכון לעכשיו. נכון לעכשיו. Mm -hmm. אני אומרת לעצמי, לפעמים, איך יכול להיות? את כל כך אחראית, עשית דברים בחיים שלך. את סוג של בולדוזר, סבבה? כך. כאילו, אני... אם את רוצה, איך יכול להיות? אני כושלת בזה. אני פשוט כושלת בזה. אם אני, נגיד, עובדת נורא נורא קשה, אני אומרת... מגיע לי, וגם האוכל אצלי הוא במקום כל כך עמוק, משפחתי, זה כל כך חלק מהנוף, כל כך חלק מהכוס קפה עם המתוק הזה בצד. אני כל הזמן עובדת על זה. אני נופלת, וקמה בבוקר ואומרת היום יום חדש. אבל את עובדת על זה לבד, או עם... יש לי חברה שאני כזה... איתה צמוד כזה. איש מקצוע? עם כל הכבוד לחברה? <laughs> לא. לא, זו הוצאה כספית שאני לא רוצה להידרש לה, וגם יש לי איזה מין אגו כזה, אני אומרת, מה, אני צריכה כאילו לשלם למישהו שיגיד לי לסתום את הפה? כן, התשובה היא כן. לפעמים כן, לא. להגיד לך משהו? זה כנראה לא מספיק חשוב לי. יכול להיות. יכול שאני אומרת לעצמי, אני סבבה גם ככה. כאילו, אני מכיר אנשים ש... כן. ברור. כאילו, אני לא שונאת את עצמי, בכל משקל. אני, אחד הדברים העצובים שקרו לי בשנים האחרונות, שאני מחבב את הכרס שלי. וזה קצת מבאס אותי, כי כאילו, יש רגעים ש כן, אז שלום שלום. <laughs> כן, אז כאילו, זה התבגרות אגב, בקטע <laughs> הטוב, ההתבגרות, אתה אומר, זה אני וסבבה, ויש לי מה יצא לעולם שהוא במקרה שלך מוזיקה או דברים נוספים, אבל אני מאוד מאמין באנשי מקצוע. אני חושב, אני, בתקופות שאני בכושר, שזה פעם בכמה שנים, משלם אה, שצריך לי לא רק בשרירים, אלא גם בכיס. עשיתי את זה לפני שנה, וכשלתי גם שם. וואו. המסגרת לא הייתה מספיק אדוקה. הייתי בשתי מסגרות. וזה לא היה מספיק הדוק. אז זה שוב מתחבר לנושא הפסנתר, למצוא את המסגרת, ואני חושב שזה אולי מסר מאוד משמעותי למי שמקשיב לנו, למצוא את האנשים הנכונים לכם לתוך תהליכים. לא כל, את יודעת, לא כל אדם שהוא נכון לחברה שלי, או לדודה שלי, המורה לפסנתר של דודה שלי, או ה... זה כמו שלפעמים, את יודעת, אנשים כותבים לי, אני, אני מדבר הרבה על זה שאני בטיפול פסיכולוגי 20 שנה, אני גאה בזה. את יודעת כמה פעמים אני מקבל הודעות בפייסבוק, מהשאומרים, אפשר את המספר של הפסיכולוגית שלך? עכשיו, א לי ולה יש קליק. לגמרי. לי ולה יש חיבור. אגב, זה גם נכון להפקות מוזיקליות, שהרבה פעמים אנחנו אומרים, או, הוא הפיק את הדבר, את המאסטרפיס הזה. אבל הייתה כימיה ביניהם, לא בטוח שהכימיה הזאת תשתחזר איתי. ולכן אפשר גם לנסות עם אנשים שלא הוכיחו דבר או שני... כאילו, את המאסטרפיס הזה עדיין. טוב, את מכירה את זה מהרדיו, זמננו תם. נא, וואו. כן, מה את לוקחת מהשיחה שלנו? מה את הולכת לעשות היום, שקשור לרשימת החלומות שלך? אני הולכת לחפש לי מורה או מורה לגיטרה או לפסנתר, נראה לי פסנתר יהיה לי יותר קל. אוקיי, את צריכה מאזור אשדוד? כן, נראה לי ש... אוקיי, אז אם מישהו או מישהי מקשיבים לנו, או צופים בנו, ומעוניינים להיות המורים, חושבים שיכולים להתאים, שבא להם לעבוד עם לבנת, אז תעצרו קשר באינסטגרם. נכון? לגמרי. אפשר ו... כן. תבדקו ת, את המה. אתה, יצא לך לשדך כאילו דברים טובים ולא קריפים כאילו מהפניות האלה? בוודאי, באמת? בטח, ברור. כאילו אנשים רציניים שפנו? כן, אני יכול להגיד לך שהרבה פעמים האנשים שצעקו את החלום כאן באולפן, לא היו מספיק רציניים להרים את הכפפה. היו כאן, אני לא אסגיר שמות, אבל אנשים שבטובים עוד לאפות, ואנשים פנו ואני חיברתי. אז אמרו, לי עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו. אם יש לנו חלום, אנחנו לא יכולים לא עכשיו, לא עכשיו. עכשיו. אז okay. אם פונים אלייך, מ את לפחות הולכת לשיעור ניסיון. סגור. סגור. מעדכנת. לבנת, היה לי ממש כיף. תודה רבה, יובל, תודה שבאת, המון המון בהצלחה עם המוזיקה. מי שרוצה לגלות את המוזיקה של לבנת, חפשו uh, בפלייליסטים השונים. כן, תעקבו. כן? ברשתות החברתיות, תבואו להופעות. חפשו את זה בפלייליסטים. תודה רבה שהקשבתם וצפיתם, אם אהבתם, דרגו את הפרק כדי שככה נהיה במקום טוב בדירוגים. חפשו גם בספוטיפיי, אפל, גוגל, יוטיוב עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל, הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.